שלום לכולם, מזל טוב לכבוד פדיון הבן, מצווה גדולה וחשובה. לפני שאנחנו ניגשים לפדיון, אנחנו רוצים לתת קצת טעם של המצווה, כדי שכשנבוא אליה יבוא כל אחד בכוונות הראויות לפי מקומו ומדרגתו, כדי שנעשה את המצווה כראוי לה, גם במנהגה החיצוני וגם עם הכוונות הפנימיות שבה. מי זה הבן הבכור הזה? מה מיוחד בו? התשובה, הבן הבכור הוא אהבה. ככה הוא נקרא, אהבה. על שם מה הוא? בבחינת האדם, יש לאדם מצווה של תפילין. התפילין של האדם, המצווה, התפילין של הראש, מחולקות לארבע פרשיות. הפרשה הראשונה במצווה זה קדש לכל בכור פטר רחם. מהו הדבר המיוחד הזה שהיא באה כמצווה ראשונה? פטר, הכוונה לפתוח. לפתוח את בחינת הרחם. יש מצווה שאם פתיחת הרחם באה לבחינת אהבה, אז המצווה של כל הראש של התפילין, שהוא נקרא ככרמל, קר מלא, מלא באהבה, אז הבן הבכור הזה יש בו סגולה בעם ישראל, שהוא נקרא בכורו של הקדוש ברוך הוא, לגרום לאהבה בעולם. כך, כמו שנראה בהמשך, התפקיד של הבכור הוא בעזרת השם, לייצר אהבה בין אלירן לדנה, כסימן לכל עם ישראל, שצריכים לייצר אהבה בעולם. המצווה המוכין שיש בתפילין של ראש, שכל יהודי מצווה לשאת תפילין של ראש, הארבע פרשיות הן, הפרשה הראשונה כנגד יוד שם הוויה. יוד שם הוויה זה אותו כוח של יוד שהוא חסדים מחוסים, זאת אומרת התבטלות גמורה לבורא יתברך, יראת השם שלמה. כך מתחיל היכולת של הזכר לפתוח את הרחם של הנקבה. מה זה הרחם של הנקבה? זה המצווה השנייה או הפרשה השנייה של התפילין. והפרשה השנייה של התפילין היא צד האישה, צד הנקבה, שהיא ה' של שם הוויה, שאותה הוא צריך לפתוח, אבל איך לפתוח את אותו רחם? הפתיחה של הרחם הזאת היא בלתת תשוקה גדולה לצד האישה. שלמדנו שאסור, למדנו בזוהר הקדוש, שאסור לאיש לבוא אל אשתו אם לא מפייס אותה קודם. מה הפיוס של האישה? הרבה נשים מתוסכלות יש בעולם, מכיוון שכל מה שהגברים בעולם, לפני ההתבטלות שלהם לעליון, הם רוצים את האישה כרכוש. כשהם רוצים את האישה כרכוש, אז הם באים רק להשתמש בה. כמו תפוח, באתי, אכלתי, כשכיף לי, אני אוכל אותו, כשאני לא צריך אותו, אני זורק אותו, אני לוקח אותו רק לתאוותי האישית. אבל אם אני מבין שאני חייב לפייס את האישה קודם, אומר, במה תפייס את האישה? תאמר לה, את עצם מעצמי בשר מבשרי. מה הפיוס של האישה? לתת לה הרגשת שייכות. לומר לה, את שייכת לי, והפיוס שלה הוא לייצר בה השתוקקות לפני שאתה בא אליה. כי לא יכול אדם לבוא לאשתו לפני שהוא יצר בה את הפיוס הזה. היא לא שלו כרכוש, היא שלו לשימוש להוליד את האהבה. והאהבה שהיא המצווה השלישית, שהיא מצוות שמע ישראל, שהיא האמון, שמע ישראל זה האמונה שהאדם יוצר, זה האמון הדתי בן הזוג, הוא זה שמייצר את הפרשה הראשונה של שמע ישראל ואהבת. את השם אלוקיך בכל לבוך ובכל נפשך, שהאהבה היא מה שנוצר, היא הזעירנפין, היא המצווה השלישית, היא אהבה, היא הפרשה השלישית שנוצרת מאהבה. אם הוא פתח את הרחם נכון, מה זה לפתוח את הרחם נכון? לייצר פיוס, לייצר השתוקקות. איזה השתוקקות צריך לייצר בנקבה? לפני שבא אל הנקבה, הוא צריך לייצר בה השתוקקות שלה ביחד. לא השתוקקות פרטית שלה, שתהיה לה תאווה אישית, אלא צריך לייצר בה השתוקקות לביחד. אם הוא לא יודע לייצר בה השתוקקות לביחד, אז היחד שלהם, זה יהיה הוא לתאוותה,
או לתסכולה, והוא לתאוותו. אם זה רק לתאוותו, אז היא לתסכולה. לאחר מכן, איך הבעל רוצה לראות את אשתו בדרך כלל? הוא רוצה לראות אותה שמחה, הוא רוצה לראות אותה מרוצה. אבל הרבה נשים, הן תמיד מתלוננות, מתנהגות כמו חתולה. אז הבעל מתלונן, איך את מתנהגת כמו חתולה? ואם היא מתנהגת כמו חתולה, אז מה עושה חתולה? שלושה דברים. זוכר לירן איזה שלושה דברים? איזה? מייללת, שורטת ואוכלת זבל. נכון. מייללת, שורטת ואוכלת זבל. למה היא מייללת? כי היא מתוסכלת. היא לא קיבלה את סיפוקה שלה ביחד, כי לא היה פיוס. הוא בא, לקח רק את מה שהוא רוצה, והיא נשארה בלי סיפוק לה ביחד. אפילו אם היא קיבלה את אהבתה. את אהבתה מבחינתה עצמה, כששניהם, שני דברים נפרדים, כל אחד בא לקחת את סיפוקו, היא נשארת מתוסכלת. כי היא באה כעצם מעצמיו. אבל השביל הזה, שבא לפתוח שהוא היוד, קדש לי כל פטר, אז הפטר הזה, כל בכור, איך מקדשים את הבכור? מה זה קדושה? קדושה יש באהבה. הקדושה שמתחילה באהבה, היא על ידי המחשבה של האדם, אני כשאני בא לאשתי, אני צריך לפייס אותה. לתת לה את הרגשה שלה ביחד. להגיד לה, במקור, את עצם מעצמה, יש לי אחריות לגבי היחד שלנו. זה מה שהיא צריכה, זה מה שהיא רוצה, גם אם היא לא מבינה את זה. אישה מחפשת שייכות. למה הוא מחפש שהיא תהיה מרוצה? כי ככה הוא מרגיש. היא הרכוש שלי, הרכוש שלי, הוא ברשותי. אני רוצה שהוא ירגיש שאני גדול. לכן האיש רוצה הרבה גאווה מהאישה. אבל איך יכול לתת לו את הגאווה אם הוא לא נתן לה את הביחד? הוא חושב שהיא רוצה את הגאווה מהסיפוק האישי שלה, אבל לא זה מה שהיא רוצה. היא רוצה את הגאווה, את השמחה מהביחד. ואז נולד בן של אהבה. כל זה מורכב בתפילין של ראש. אומר שמי שמניח תפילין של ראש, כשהמצווה הראשונה היא המצווה של הפדיון, היא המצווה שאומרת, כשאתה בא לקשר עם הלב שלך, שזה מה שמסמן הבן הבכור, שנקרא בן בכור קונה פי שתיים, שזה אחפ של זירן, אחפ של יסוד, שיורד למקום זירנפין ומעלה את זירנפין בסוד הדעת העליון, שהוא בנוי מחסדים וגבורות, והדעת זה דעת המזווג, מי שמבין בזה. אז הדעת המזווג הזה בא מתוך התפיסה הראשונית, שכשאני רוצה לפתוח באופן פרטי את הלב שלי עצמי, צריך להבין שהלב שלי קשור למחשבה. הוא לא לב שעובד לבד כי מתחשק לי. אם אני חי את הדברים כי מתחשק לי, כי בא לי לעשות את הדברים, כי אני, הגוף שלי נהנה מזה, אבל הוא לא קשור לאיזושהי מחשבה מובילה, לאיזשהו ערך פנימי גבוה שאותו אני רוצה לחיות, אז כל התענוג שאני מקבל מביא אותי אחר כך לרקנות מאוד גדולה. ואז התענוג שלי לא מוליד בתוכי אהבה, אפילו לא לעני האמיתי שלי. כי אין לי עני אמיתי. יש לי עני כוזב, וכשאני אוהב את העני הכוזב שלי, זה הסימן שאין לי בן בכור. ולכן בן בכור הוא זה שעולה, זה אותה מחב, שעולים למוחין ומייצרים דעת של אהבה. יש בזה עוד הרבה מה לדבר, אבל ככה בנוי, ככה צריכה להיות בנויה המחשבה, כפי שמביא לנו בזוהר, שהפיקוד העשירי התפילין של ראש. ואם בן אדם יתחיל קצת להבין איך לבנות את חייו על פי דרכי הקדושה, אז פתאום כל התסכולים הולכים ואינם. כל התסכולים של האדם, הם לא נובעים ממה שהוא חושב, שהוא לא השיג את המציאות הזאת, או לא קיבל את הסיפוק הזה, אלא כל מה שמפריע לאדם זה שאין לו קדושה. אבל הקדושה מחייבת טהרה. והטהרה אומרת, אני מוכן לבטל את עצמי בפני העליון, ואם אני מבטל את עצמי בפני הבורא, והבורא אמר לי לאהוב את אשתי, והאהבה של אשתי היא זה שהוא הביא לי את אשתי, היא לא שלי, היא לא רכוש. האבא והאמא מביאים את האישה לבעלה, בעלה עכשיו צריך לעשות את אותה פעולה שהבורא עשה. הוא הביא לו את האישה, עכשיו הוא צריך להביא לאישה את ההשתוקקות הזאת, השתוקקות לה ביחד. איך? הוא צריך לעורר לה את ההשתוקקות. אבל היא לא רוצה. היא אישה קרה, היא לא רוצה כלום. זה תפקיד שלך. אי אפשר לבוא לאכול את התפוז שלם. צריך לקלף אותו לאט לאט, לפלוח אותו לפלחים, לייצר בו אווירה, ורק אחר כך אפשר לאכול את התפוז לאט לאט.
ואז יש, תהיה באכילה תענוג של יחד. אם לא, לא נולד בן אהוב, אבל נולד בן בכור, ברוך השם. ואחרי 30 יום, שזה זמן של חידוש, זמן של אמונה, כי חודש כמו שהלבנה, כמו שהאישה מתחדשת כל חודש, והלבנה היא בחינת אמונה, אז כמו שמקדשים את הלבנה, ככה יש קידוש גדול בעניין החודש. ולכן אחרי שעוברים 30 יום שעבר ירח ימים, ביום ה-31 באים לומר, הבן הבכור הזה זה סימן שאנחנו באנו לייצר אהבה בעולם. באנו לייצר מציאות של יחד. לא מציאות שכל אחד יבוא לסיפוק האישי שלו. ואם לזה נבוא, אז בעזרת השם נוכל לייצר את המצווה הזאת ולפדות את הבן הבכור הזה בחמישה סלעים. מה הם החמישה סלעים? זה כנגד 50 שערי בינה. ה-50 שערי בינה זה מה שהאבא פודה ואומר, אני מוכן לתת את 50 שערי בינה, את צד האהבה, את צד ההשפעה שבי, ולא רק את מה שאני בא לקחת. כי אהבה מתקבלת דרך למדבט נתיבות האהבה, למדבט נתיבות החוכמה. ואם האהבה תקנה ב-5 סלעים הללו, 5 סלעים זה לא איזשהו כסף רכוש גשמי. זה אמירה של האבא, אני פודה את הבן הבכור בכך שאני מקבל על עצמי לבנות אהבה. אז האמא צריכה לכוון, ואבא דנה ואלירן צריכים לכוון, שהם עכשיו הם חלק מעם ישראל. הפדיון שהם עושים היום צריכים לכוון בעזרת השם לכל עם ישראל, שאפשר יהיה בעזרת השם לייצר על ידי המצווה הזאת אהבה לכל העולם, כי לא כל אחד זוכה לפדיון. כהן, לוי, לא יכולים לפדות. מי שלא נולד לו, לא נולדה, לא נולד בן בכור לאישה, אז אי אפשר לעשות פדיון. אבל בגלל שכל ישראל ערבים זה לזה, אז כל מי שמשתתף פה במצווה יכוון למצוות האהבה. שהפדיון בא לומר, אנחנו מקבלים על עצמנו לקיים אהבה בעולם. אהבה של יחד, לא אהבה של סיפוק אישי. ואז נוכל להתקלל במצווה הזאת, ואהבת השם תהיה שרירה וקיימת. זה לא יהיה דבר אוטופי, זה דבר אפשרי. התורה מכוונת אותנו לזה. ולכן בעזרת השם נכוון כולנו לכך שנזכה באהבה, וההורים שהם שליחים, אז בעזרת השם שכל מה שהם זיכו אותנו במצווה הזאת של להתקלל יחד איתם, הם יזכו כזוג לאהבה אמיתית, אהבה שלמה ליחד אמיתי, שיוולדו להם בנים ובנות, זכרים ונקבות לעבודתו השם יתברך, ויזכו באושר ועושר אמיתיים מתוך מצוות אהבה אמיתית. שיהיה במזל טוב. סליחה, רק עוד דבר קטן.